ויש כאן תקרה שהיא פשוט כל כך מיוחדת, שהכנסת לפרויקט הזה, וספרי לנו על התכנון של התקרה המיוחדת הזאת. בעצם מבחינתי, הסגנון העיצוב שלי הוא מקסימליסטי. הוא טוטלי, הוא בא לידי ביטוי גם בחומרים, גם בצבעוניות, בשילוב של הכל יחד. ולכן אחד האלמנטים שהיה לי מאוד מאוד חשוב להכניס, מה שבדרך כלל לא מתייחסים אליו, זה בעצם על התקרה. אמרתי, למה אני לא יכולה להתייחס על התקרה כאלמנט עיצובי שמביא לידי ביטוי גם איזשהו פאטרן, איזשהו אלמנט שהוא קאסטם. זאת אומרת, לא הלכתי על איזשהו פאטרן שקיים, איזשהו טפט שבא לידי, שחוזר על עצמו, אלא לקחנו מהצוות את תמר המויאל, והיא עשה לנו ממש את העיצוב לתקרה הזו. ועבדתי עם חברת גולמט, נכון. שהם בעצם יצרו לכם תקרה בהתאמה אישית, וכל מה שאת רוצה, כל איזשהו רעיון, את יכולה לתרגם אותו גרפית, נכון. ולהדפיס על התקרה. זה עריכים מאוד גדולים, 120 על 120. תקרה אקוסטית מן הסתם. כמובן, כל התקרות פה של גולמט והן כולן אקוסטיות, ואת יכולה לשמוע, האקוסטיקה פה מצוינת. והתקרה, העריכים הספציפיים האלה, ערכי לבד גדולים, אז גם החומר עצמו הוא מאוד חם. כלומר, גם בנראות שלו. הוא משדר משהו שהוא מאוד ביתי ומאוד חם, אבל בכל זאת הוא מושך את העין כלפי מעלה, ואת מרגישה כאילו איך הדבר הזה, כי פה אחד האילוצים שלנו זה שהתקרה היא לא גבוהה, אוקיי? התקרה היא יחסית נמוכה, ובכל זאת זה לא הפחיד אותי כן למדוד עם העיניים למעלה, ולהפוך את החיסרון ליתרון. מה שאני מאוד אוהבת פה, זה בעצם שיצרת כאן סוג של מרכז. הגדרת עם התקרה בעצם המיוחדת הזאת, המרכז וכולל... זה ייצר את הסירקולציה המאוד מאוד יפה של המעבר של המלצריות, של הלקוחות, ולקח חלל יחסית רחב, והפך אותו לחלל ממוקד. מדהים, יש כאן האמת באמת איזשהו משהו שמייצר כאן סוג של אירוע, אני קוראת לזה. את יודעת, הדבר הראשון שלומדים בעיצוב זה כניסה, מעבר, מתחם, ואז בעצם סכמת התנועה, הגדרת אותה מאוד מאוד יפה עם התקרה ועם כל מה שקורה כאן במרכז. זה לא רק התקרה, זה גם הבוט, זה העדנית, זה המחיצות, שגם נעשו בהתאמה אישית, שמחברות בעצם את הבוט והצמחייה אל התקרה. ואז העיניים נודדות למעלה, כמו גם הטיפול בעמודים, עם הקשתות האלה שהפכנו אותם, את העמודים שהם פשוט היו אילוץ, לסוג של תקלים באמצע החלל. מדהים, ממש ממש יפה.